בלק בן ציפור. את כל אשר עשה ישראל האמורי, ויגור מואב מפני העם מאוד כי רבו, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. ויאמר מואב לזקני מדיין, אתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו כי ימחו חשו את ירך השדה. ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. וישלח מלאכים את בלעם בן באור פתור אשר על הנהר ארץ בני אהרון יקרא לו לאמור, אם העם יצא ממצרים אני כיסה את עין הארץ ויושב במולי. ועתה לך נהר עלי את העם הזה ואולי יוכל נקה בו, והגרשנו מן הארץ כי ידעתי את אשר תברך ובורך ואשר תאור יואר. וילכו זכני מואב וזכני מדיין וקסמים בידם, ויבואו את בלעם וידברו אליו דברי בלק. ויאמר עליהם דינו פה הלילה, והשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אליי, וישבו שרי מואב עם בלעם. ויבוא אלוהים אל בלעם ויאמר, מי האנשים האלה עמך? ויאמר בלעם אל האלוהים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי, הנה העם היוצא ממצרים ויכס את עין הארץ, עתה לך קו אני אותו, אולי יוכל להילחם בו וגרשתי. ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמה, לא תאור את העם כי ברוכו. באמת, כשנראה לאורך כל הדרך את הסיפור עם בלעם, עם השטום העין הזה, עם האדם הזה ש... אני כל הזמן אומר, יש מצבים שזורקים לאדם כפפה מן השמיים, והוא לא מספיק חכם לדעת להרים את אותה כפפה. הוא טיפש. הוא... איך אני אוהב תמיד להדגיש, להדגים את השבת לחותם המלך, ובדיוק כמו בסיפור של בן המלך והעני, שהוא לוקח את חותם המלך ושבר עם זה אגוזים, אבל הוא לוקח את חותם המלך ושבר איתו אגוזים. נותנים לך משהו מאוד גדול, אתה כזה מטומטם, מדבר על בלעם, כן? יורד כזה נמוך ומשתמש עם זה לשבור אגוזים. נתנו לך נבואה. רבותיי, לא קם באומות העולם נביא. לא קם. בלעם. לא קם נביא עוד בישראל כמשה, כמשה לא קם, בישראל לא קם, אבל באומות העולם קם. אומנו, מי זה? בלעם. לא שבלעם היה חלילה כמו משה, אל תנסו אפילו לחשוב על זה. בלעם לא יכול להיות אפילו החמור של משה. אבל זה היחס, כמו היחס שבין ישראל לבין משה. היחס בין ישראל לבין משה, ככה היחס בין אומות העולם לבין בלעם. זה היחס, המרחק ביניהם. קיבל אדם מתנה, בלי עבודה, בלי עמל, היה בעל מידות מגונות ומטורפות. גאוותן. עין רעה, נפש רחבה, עם כל כולו היה מתועב, בועל אתונו היה, אדם ממש מלוכלך. ולתנו מה שמת מתנה, להיות טובי. אני כל פעם אוהב לומר את זה בראש העולם, אילו בלעם היה כן לוקח את הכפפה שזאת, לא. הרי למה הקדוש ברוך הוא נתן נביאים לנביא לאומות העולם? חז"ל אומרים, בשביל מה הקדוש ברוך הוא נתן נביאים לאומות העולם? כדי שלא יבואו בטרוניה לקדוש ברוך הוא ויאמרו לו, ריבונו של העולם, לעם ישראל נתת נביא, לכן הם חזרו בתשובה ועבדו אותך. אילו נתת גם לנו נביא, גם אנחנו היינו חוזרים בתשובה. אומרים חז"ל, נתן להם נביא, ולא די שלא תיקן אותם אלא פרץ אותם, שעד שבא בלעם היו כל אומות העולם גדורים בעריות, בא בלעם ופרצם בעריות. לך יעצך אשר יעשה העם מכל הזה להם מכל באחרית הימים, יעץ לו להכשיל אותם בזימה. עד שבא הנבל הזה, רבותיי, גויים היו גדורים בעריות. לא רק שהוא לא תיקה, הוא גם קלקל. אתם קולטים כאילו מה זה? בסוף הדברים של בלעם, שם כתוב, אני אקרא לכם את הלשון, שם כתוב ככה, לא אוכל לעשות, את אשר ידבר השם אותו אדבר. רש"י אומר, כאן אמר את אשר ידבר השם ולא אמר אלוקיי. כאן לא נאמר אלוקיי, כמו שנאמר בראשונה, לפי שיודע שנבאש בקדוש ברוך הוא
ונטרד. קדוש ברוך הוא זרק אותו. קדוש ברוך הוא זרק אותו. מה כתוב אחר כך? הנני הולך לעבדתי, הנני הולך לעמי, לך יעצך אשר יעשה עמי. זה אומר רש"י, הולך לעמי מעתה, הרי לי כשאר עמי, שנסתלק הקדוש ברוך הוא מעליי. הייתם מחברים את זה? איך הוא אומר את זה? כאילו איבד 5 שקל. בואנה, מטומטם. תראה איפה היית? בהתחלה נאמר בלעם בן בעור, נביא, ואחר כך בלעם בן בעור הקוסם. תראה לאיזה מדרגה ירד. מי נביא? הוא מוציא יונה מהכובע. מי הקוסם המבול? הבנת? אתה קולט? הוא מתעסק ומוציא שפן מהשרוול. זה בלעם. מה? איך נפלת טמבל? הוא שמע כסף. הוא שמע כבוד. וואו, אני אהיה בכותרות. ויעלהו במות בעל, ויקחהו קריית חוצות. אני אהיה מחר בכל ישראל, ידברו עליי, יראו אותי בטלוויזיה. וואו! אתם מכירים את הפסיכים האלה שמחפשים חשיפה? החשיפה הזאת תביא אותך לאובדן הגדול שלך. רבותיי בני האדם, הרבה פעמים אנחנו מסתכלים, אני תמיד אוהב לומר, וזה לא דברים שלי, זה אחר, זה מה שאתה אומר. אנשים קוראים על בלעם ואומר איזה טמבל הוא היה. הוא אומר, טיפש, בלעם זה אתה. פרעה, איזה טמבל. פרעה זה אתה. כל התורה בחסידות נלמדת בגוף אחד. מה זה אומר בגוף אחד? עליי. פרעה זה אצלי. מרדכי והמן זה אצלי. יעקב ועשיו זה אצלי. בלעם ובלק כנגד משה זה אצלי. הכל זה אצלך. עכשיו תפתח את זה כאן. איפה אני דומה לבלעם? כמה פעמים בחיי החלפתי את הקלה, את הקיים בקלה? כמה פעמים בחיי החלפתי עולם הבא בעולם הזה? כמה פעמים בחיי החלפתי מוות, חיים במוות? אוי, הסמים מתוק למר ומר למתוק. חושך לאור ואור לחושך, כך צועק הנביא. כמה פעמים בחיים שאנחנו עושים את זה? מי מאיתנו יודע, רבותיי? אני שואל את עצמי כל פעם, אני אומר מחדש, תארו לעצמכם שבלעם היה כן לוקח את הכפפה והיה זורק מעליו, מעל פניו, בבושת פנים את אותו בלק, את אותו בלק, את אותו פסיכי, זורק אותו מעליו. אבל הוא טיפש, מה אתה נורמלי לכן בעמו של השם? אל מוציאו ממצרים כתועפות. הוא אומר מילים גדולות, הטיפש הזה, הוא לא שם אפילו מה הוא אומר. הוא אומר לא ישן ויחזר, ובן אדם יתנחם, והוא בעצמו אומר לבלק, בוא ננסה מקום אחר, אולי אני אצליח לפתות אותו. אתה בעצמך אומר שאי אפשר לפתות את הבורא, לא איש אל ויחזב, כשבחור, זה לא בן אדם. לא איש אל ויחזב, הוא לא בן אדם. שאתה יכול בן אדם להפוך לו את הדעה. זה דעת עליון. נאום שומע עם רב ויודע דעת עליון, הגמרא אומרת, אשת דעת בהמתו לא ידע, דעת העליון ידע. קלק יודע דעת עליון. את הדעת של החמור שלו לא יודע. החמור רואה את המלאך והוא לא רואה. אתה אומר לי יודע דעת עליון? הוא אומר לרעתון שלו, אם יש חרב בידי כי אתה הרגתיך, שרי מואב עומדים מתפוצצים מצחוק. הוא אומר, ראית את האהבל הזה? הוא בא להרוג עם שלם עם הפה שלו, והוא אומר, חבל שאין לי חרב, הייתי הורג אותה. תהרוג אותה גם עם הפה. חמור הוא לא יכול. הוא רוצה להרוג עם שלם הפסיכי הזה. אתה קולק? לא שהוא לא היה חכם, אל תתבלבלו, הוא בינם היה חכם גדול. לא, הוא היה חכם גדול. אבל הוא לא ידע להשתמש. רבותיי, תדעו לכם, החוכמה זה משהו גדול. אבל אם יש מידות רעות, הם מקלקלים את החוכמה. וזה מה שדיברנו בשבועות, לפני כמה שבועות, מה זה הפשט של הקנאת הלב הקדום הוציא את האדם מן העולם. יש לו שכל. שבו בנפשכם, תגידו לי, המרגלים לא היה להם שכל? זה הוציא אותם מן העולם. הוא לא חושב בסדר, בשכל אמיתי, הוא חושב בשכל עם נגיעות. שכל עם נגיעות מביא אותך למוות. שכל עם נגיעות של כבוד, של תאווה, של רצונות, של כל מיני חשקים. תדע לך, השכל הזה לא עובד, נכון? יש לך מה שנקרא שוחד יעבר עיני חכמים וסלף סדרי צדיקים. אתה נפתה לומר משהו אחר, מה שהשכל הישר חושב. אנחנו מתפתים, ככה אנחנו בנויים. אני תמיד שואל את עצמי ואני אומר לכם עוד פעם, תארו לעצמכם שבלעם כן היה לוקח את הכפפה הזו. תארו לעצמכם שבלעם כן היה מתנשא. כן היה מגביה את עצמו למעלה, כן היה נזהר, כן היה מחזק את אומות העולם כי הוא הנביא שלהם, כן היה סוחב אותם לטוב, לא רק שפורס לא הייתה פורסת בעריות אלא היה מתקן אותם.
עד היום אנשים הם מסגירים שמו בארץ, בנעל בן באור עליו ושלום זכותו יגן. ככה היו אומרים. מה אומרים היום בנעל? מה השם הנרדף? הרשע. איזה פסיכי. מה החלפת במה? יש לו, השם שלו מוזכר במשנה, במסכת סנהדרין. אחד מארבעה אידיוטות שאין להם חלק לעולם הבא. אחיתופל, בלעם, תזכרו, הסימן שלהם זה א' ב' ג' ד'. אחיתופל זה א' ב' בלעם, ג' גחזי, ד' דואג. ארבעת המוזכרים במשנה בחד המחתה. אין לו חלק לעולם הבא. תראה לאן ירד? נביא! רבותיי, אתם יודעים מה זה המילה נביא? כמה אדם צריך לטרוח כדי להגיע לזה? הוא קיבל את זה בחינם, בלוטו. הוא לא ראוי, הוא לא מתאים, הוא טמא, הוא מלוכלך, כך! אתה לא עשה עם זה? מה הוא עשה עם זה? הוא לקח את אותו חותם המלך ושבר איתו אגוזים, זה מה שהוא עשה. הוא בהתחלה היה נביא, בהתחלה השם אלוקיי, הוא מחובר לבורא, אבל אחר כך השם, הוא כבר לא אלוקיי, הוא אומר, באיזה פשטות הוא אומר זה לבד? תשמע, הוא כבר לא אלוקיי, הוא זרק אותי. טיפש! איך הוא לא יזרק אותך? אני חוזר לעמי, אני כבר בגובה לא כמו שבאתי לפה. על מה הפסדת את כל זה? על מה? אדם בשביל לילה אחד, לילה אחד שהיחידי מכל הלילה הזה בקושי רואה אותו זה אתה החתן. לילה אחד הוא מתחתן ריבונו של עולם. לילה אחד, דבר אחד מגדולי האדמו"רים, הלילה של החופה, זה הלילה הכי גדול בימיו של אדם, יותר מ-70 ימי כיפור שיערו עליו. כך הוא כותב. אין לילה יותר גדול מזה. ובלילה הזו אתה מוכן להחתיא את כל הציבור בריקודים מעורבים, עם תזמורת, עם שירי אגבים, שירי אהבה שהם אסורים, עם נשים ששרות שהם אסורים, עם פריצות, עם תינופת, שאתה תשלם על כולם. אתה לא משלם על המנות, המנות זה קטן, אח שלי. הם שלת 600 שקל מנה, אתה יודע איזה מנה מחכה לך שם, אתה לא חלמת. שם זה מנה, מנה. אני שואל לך שאלה, אתה מוכן להצלות בשביל כל הטמבלים האלה של הלילה ישבו פה ועשו היום אח שלי, תדביק, תרביץ, תדליק, תמתודלק פול אח שלי עשו ממך פול מדם מסי עשו ממך, תחכה קצת מטורף, על מה? על 3 שעות שאתה החתן היחידי שלא קושי רואה אותם על מה החלפת? זה עובד כך, טק אתה אפילו לא אוכל בחתונה שלך כמו שאתה מתרגש אין לך זמן ולא אני עושה חתונה מבית, מה אני דוס? מה קרה לך? דוס, אתה לא דוס, אתה לא יודע אבל איזה בוץ נכנסת אח שלי אתה לא יודע עם מה אתה מסתבך רבותי אנשים טיפשים אנחנו לא בלעם, תגיד לי אתה אתה מחליף 3 שעות, כמה כסף שילמת עליי לזה, ספר לי יש כאלה 200,000, 300,000, יש כאלה 500,000 שקל, מיליון שקל שופרות, יונים, עפות, אל תשאל מה לא רק שדים עוד לא הביאו הוא בא עם האמר, וזה הביא את זבולון האמר, וכל אחד בא משמע. אל תשאל מה הם לא מביא, יש כאלה יורדים ממצנח, יש כאלה באים לעולם עם סוסים, כל מיני קציגונות. זה בא עם קרקרה, זה בא, אחד בא עם טרקטורון לתוך העולם, זה כל מיני ג'ננות. אח שלי, מצידי תבוא על טיל. כמה ילדים אתה הגיע, אבל לפחות תיזהר, אל תכשיל את הרבים, טיפש. אל תכשיל את הרבים, יש לך צרות שלך, הלילה הזה חתן שמתחתן, פוקקים לו אבונותיו. פוקקים לו את כל אבונותיו. אומרים חזן, מה זה פוקקים? סוגרים בפקק. אתה יודע מה זה, יש לך לילה? וייקח עשיו את מחלת מכאן שכל הנושא אישה מוחלים לו כל אבונותיו. אומר המדרש, פוקקים לו, לא מוחלים לו. מה זה פוקקים? סוגרים עם פקק. אם הוא עשה תשובה, זורקים את הפקק לים, תשליך למצוא את המחלותיו. אם לא, פותחים את הפקק ויוצא השד מהבקבוק. אתה זוכר את השד הזה עם הקוקו? מהגנב מבגדד? אתה זוכר? לא אחד כזה, מיליונים שיש שדים יוצאים. זה כל זה מהאבונות. למה אתה טיפש כמו בלעם? ספר לי אתה. וחווים על זה, ומתווכחים, מה פתאום, והקלה, החתן רוצה והקלה לא רוצה, מה פתאום, זה הלילה שלי, אתה לא תגיד לי, לילה שלך, זה הלילה שלך, אבל את הולכת לשלם על הלילה הזה, הלילה, לילה, לילה, וואי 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 וואי, הלילה, את יודעת מה אתה חושב על הלילה הזה? אני שואל אותך שאלה, את יודעת מה אתה חושב על הלילה הזה? אני שואל אותך שאלה, אתה יודע מה אתה חושב על הלילה הזה? לפעמים הקלה רוצה, החתן לא רוצה. לפעמים הכי מחריד, החתן והכלה רוצים, ההורים מפריעים. אתם יודעים איזה טיפשים הם? אתם יודעים כמה הם מבילים?
אימא, אתם יודעים כמה לא נורמלי, תגיד לי אתה, אדון אבא, עד גברת אימא, מצד הקלה, מצד החתן, או מצד, לא יודע, מצד העוף גם עם בת. אבל אתם איפה הגעת? תגידי לי את, את היא מוכנה לשלם את כל העבירות שאת גורמת פה להחתית כל הלילה הזה? אתם מבינים מה את עושה בכלל? מה החוצפה הזאת שהורים מתערבים לילדים? הרי אם זה היה הפוך, אם זה היה חילוני שההורים שלו חרדים ורוצים חתונה חרדית, איזה צעקות, מה זה, אני מתחתן, איך אתם לא מתביישים, זה חתונה שלהם, מה זה הכפייה הדתית הזאת? למה הכפייה החילונית הזאת? מה זה הבן שלנו מתחתן? מה אתה רוצה לעשות לנו בחיצה? מה אני לא רואה את אחי? מה אני לא יושב עם בעלי? מה אני לא יושב עם אשתי? כשאתה בא הביתה ואשתך יושבת לידך, אתה חוזר מהעבודה, אנשים חילונים, לא זיזו, עד שגיע אותי, שבי שם, תני אוויר, תני אוויר. כל החיים בורח מן הביטו בחדר, רוצה לשבת לידה. תספר את זה לסבתא שלי. לא, אני אגיד לך את האמת, רוצה לשבת ליד אשתו של החבר שלך, זה יותר נכון. זה הפשט. העומק של הסוגיה זה ככה. אני רוצה לשבת ליד, לא ליד אשתי, מה אני אגיד ליד אשתו של החבר שלי? זה לא נעים. רוצה לשבת ליד אשתי, וליד אשתי יושבת עוד אחת. ועוד אחת, ועוד אחת. השתבש בעולד, שלא חסר בעולמו כלום, עברה בו בריאות ויורות לענות בהם בני אדם, שוטפים את העיניים, קוראים לזה בעברית. אח שלי, שטפו לך את העיניים עם חומצה, אתה מבין? אז אני לא מצליח להבין מה הטירוף הדעת המטורף הזה שמסתובבים לאנשים במוח. תדע קודם כל את האחריות. רבותיי, אם אנחנו יודעים להבין אחריות, אתם יודעים, לפעמים יש בן אדם נוסע בכביש, אתה רואה שאנשים כל מיני דברים כתוב להם מאחורה. Not fear, no limit, ללא גבולות, יצא מהקופסה, ניסן, נצאת מהקופסה. אתם מכירים? אז יש כאלה יהודו הקנאים, יש כל מיני מאמרי חז"ל מאוד עמוקים שם על השלושות מאחורה. אחד המאמרים הגדולים זה ככה, תינוק באוטו. אתה לא צריך אחד לכתוב תינוק באוטו, יש לי מאחורה בבגאז' גם מספריים, יש לי קאטר, יש לי גם פלייר פטנט, יש לי שמן מנוע, יש לי מים, נגיד לי מה זה, אל תיזכר, נחפת אם יש לך באוטו, מה אתה בבל את המוח? תינוק באוטו, חמתי באוטו, תשמע, היום גם חמי הגיע. מה היה את הסבתא שלי באוטו שלך? תגיד לי מה זה, הצהרת הון? מה רציתי אתה לוקח? מה הקשקוש הזה? אתה יודע מה הפירוש תינוק באוטו? אני אגיד לך, תינוק באוטו זה אדוני, אם אתה מהר, תעקוף אותי, יש לי אחריות, יש לי פה תינוק. ראית עוד פעם בחור צעיר שנוהג? חרקות. הוא זורק את האוטו האחורית, ככה. איזה סיבוב, אתה מדבר, מלך הכביש. ושתולל, אל תשאר. אתה יודע מתי הוא מתמתן? הוא מתחתן, פתאום אשתו לידו. זה כמו בן אדם, אה? אם זו הפעם האחרונה שאני אולי איתך. טוב, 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 שידעת אותי, טוב. חיפה עשה לנסוע איתך, בדיוק כמו אימא שלי. מכירים את זה? פתאום הוא נוהג כמו ילד טוב. 10:10, עד שהוא על ההגה כמו בסטרוי. טוב, בוא נזהו. תסתכל מי יושב לידו. אתם יודעים, פעם היה איזה מישהו, עצר אותו שוטר. הוא נהג, לא עצר בעצור, לא זה. בא השוטר, אומר לו, אדוני, תן לי רשיונות, אני הולך לקרוע אותך, אתה הולך לקבל קנס גם על הצור, גם חתכת בשוליים, גם עברת בקו לבן, בקיצור, 700 עבירות עשית, אני הולך על הכל להלביש אותך, ואתה הולך גם למשפט. אשתו יוצאת, כן, כן, תקרע אותו, מגיע לו איזה רשע, אתה לא יודע איך הוא נוהג, חכה, אני אספר לך עוד מה עשה בדרך. הוא מחזיר לו את הראשונות, הוא אומר לו, קח, קח, אלוקים כבר העניש אותך, סף, סף, סף. עזוב, אני לא צריך. אתה את שלך, קיבלת. ברוך השם, קיבלת אישה. תעשה לך את התיקון בלעדיי גם. עם אישה, פתאום משתנים. כשיש ילדים, פתאום מרגישים אחריות. ראיתם אחד עושה חריקות עם האוטו שלו שיש לו תינוק מאחורה? בחיים לא, ואני שואל למה. יותר מזה, לא תינוק באוטו, שני תינוקים באוטו, יש לו שני כיסאות בטיחות. שלוש, שני כיסאות בטיחות, זה אצל הדרכים כבר. וליד זה כיסא בוסטר. אתה יודע מה קורה לאחד שהוא נהג אוטובוס ויש לו 54 נוסעים באוטובוס? הוא
זה כבר אחריות אחרת. אתה יודע מה קורה לאחד שטייס בג'מבו עם 700 נוסעים? וואו, אתה יודע מה זה 700 נוסעים? אתה רואה את המיורדים, זה לא נגמר. כל אלה היו מפנים, תגיד לי. מה זה זה? ספינה? וואו, אלפים! הלו, ככל שיש לך יותר כמות של אנשים, האחריות גדלה. ואני שואל שאלה פשוטה. מה זה עושה שיש תינוק באוטו? זה אומר שאני מבין שיש לי אחריות יותר גדולה, אז אני נוהג יותר בזהירות. כשאנחנו נבין בעולם הזה, רבותיי, את גודל האחריות שלנו, אנחנו נהיה יותר זהירים. כל הצרות מתחילות כאשר אנחנו לא מספיק שמים לב לגודל המשימה וגודל האחריות המוטלת על כתפינו. זו הצרה הכי צרה בעולם. האם אנחנו לא דומים לבלעם? בלעם ידע את גודל האחריות שיש לו על הכתפיים? כל העולם של הגויים, כל הגויים, כל האומות העולם על הכתפיים שלו, הם באו בטענה לבורא, תן לנו נביא. מה הוא הביא להם? אותך. מה אתה עושה עם זה? שוחט מיץ תפוזים. אתה הולך לקבל כסף, כבוד, ומפיל את עצמך מלמעלה עד למטה ומבזה את כל השולחים שלך. אבותי, אתם קולטים מה שזה? אני שואל את עצמי, אדם שירד לעולם הזה, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. שירדת לעולם, נשבעת לקדוש ברוך הוא, כל אחד מאיתנו. לך תכרע כל ברך, זה יום המוות. כולם קוראים לקדוש ברוך הוא, אפילו אלה מפאים, ממפם, לא משנה, יש עתיד, יש לפיד, יש אבטיח, לא יודע, תקרא לזה, כל מיני, מרץ, תחייה, תקומה, מה זה משנה, איך שלא יקראו להם? כולם בסוף קוראים ברך בקבר, כולם. שבע כל לשון זה יום הלידה. כשאדם יורד לעולם משבעים אותו, תהיה צדיק ואל תהיה רשע, כל אחד מאיתנו נשבע. רבותיי, אתם מכירים טקס ההשבעה בכותל? אני נשבע! לפני שיצאת לאוויר העולם עשית אני נשבע כזה, אבל לא בכותל, מול כיסא הכבוד. אתה אמרת אני נשבע, אני לא אהיה רשע, אני אהיה צדיק. ואדם עולה לשמיים ומראים לו את השבועה ואומרים לו, נו, ווסס דול, איפה היית? מה עם השבועה? למה שיקרת? מה אני הולך לתרץ? יש למישהו תשובה מוכנה? או כדאי לעשות אפילו להתחיל. רבותיי, לבלעם אין תשובה. נתתי לך אחריות כל כך גדולה, ותראה מה עשית, הייתה טיפש. תראו לעצמכם, רבותיי, נהג אוטובוס. אני לא מדבר על בלעם שלקח את כל אומות העולם על הראש שלו. נהג אוטובוס הלך לפני שעלה לאוטובוס, דפק בקבוק וחצי ערק. והוא עולה לאוטובוס ככה. איזה קהל ידיעו היום, אנחנו הולכים לטיול בצפון. הוא לוקח אתכם לטיול לעולם הבא. אתם יודעים מה זה הצפון? זה בית הקברות, הוא לוקח אתכם. לשם, בואו נוהג ככה, הוא עושה, בכביש מימינה, ימין ושמאל תפרוצי ואת השם תעריצי. תגיד לי, זה לא רוצח, אז מה זה? כמה נכעס על אחד כזה שכל 54 נוסעים כולל הוא מתו? כמה נכעס עליו? אתה יודע, איזה מטורף זה, בואו, לא נורמלי. מה אין לך אחריות? מה, אתה לא מתבייש? אפילו אם היית לבד באוטו אתה רוצח, כי אתה, לפחות אם לא תשמע עצמך, אתה נוסע בכביש, אתה יכול להרוג אחרים. אבל יש לך נוסעים באוטו עם אוטובוס, אתה יכול להרוג עוד גם אחרים. באוטובוס, בכביש, אוי ואבוי, הוא משתולל, מי יודע מי ייקח איתו? הוא יכול לקחת לו 10 מכוניות. ואלה שבכלל באוטובוס, הם לא מדבר. איך אתה כזה פרא אדם לקחת מושכות לידיים, לקחת עגל לידיים, בזמן שאתה יודע שאתה מטורף, שאתה לא שולט, שאין לך שום שליטה במוח על הגוף? כמה היינו כועסים? יבוא הקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחד מאיתנו וישאל אותם, תגיד לי, אני נתתי לך מושכות בידיים לנהל למשפחתך, הבנים שלך והבנות, יש לך מאחוריך 10 אחריויות. והנכדים, מה עשית עם זה? אתה תלמד בפקולטה לזה, בממקולטה לזה. מה עשית? לא לימדת אותה מילה אחת מהתורה. מרן כותב בשולחן ערוך, חז"ל אומרים, כשהתינוק מתחיל לדבר, מלמד אותו אביו, מה טוב הוא עליך יעקב, שנותיך ישראל, לא אותו שמה ישראל, אדוני אלינו, אדוני אחד. מה לימדת את הבן שלך? מכבי חיפה! לא יאמר כי סופר. הייתי ילדים בגיל 3, מכבי חיפה.
הוא רוצה רק חולצה ירוקה עם מספר. אתם קולטים? מה זה? איזה ילד רע. מה אתה רוצה מילד טיפש? אני אקח עכשיו נייר וציירתי עליו את היטלר. איזה נייר מלוכלך. נייר לא מלוכלך, המצייר מלוכלך. ילד נקרא דיו כתובה על נייר חדש. מי כתב על הילד מספר 12 ונתן לו חולצה ירוקה ואמר לו מכבי חיפה? הוא נולד עם זה? מה, מלאך בבטן אמר לו מכבי חיפה? לא, לא, מלאך בבטן לא אוהד שום קבוצה. המלאך בבטן מלמד תורה. ואיפה הילד למד? שוטה דינוקה בשוקה, סוף מסכת סוכה דף אחרון, שוטה דינוקה בשוקה, עוד אהבו, עוד אימה. שיחת התינוק בשוק, או מאבא או באמא שמה. ילד בן 3 לא יודע לדבר לבת חלום שלי. מה הוא שמע מאבא? איזה ערך עליון הוא ראה בבית. קוראי לו אייבא! כזה ראה וקדש. הנה, בבקשה. הנה הדוגמה. איזה שירים שמע הילד? איזה תכנים קיבל הילד? איזה סרטים ראה הילד? לאן הוא נחשף באינטרנט? שורים שנותנים לילדים אייפון ביד, מתנה לגיל בת מצווה, אייפון. אני אומר לך, תשמע לי, ואני נשמע מטורף, אבל תשמע לי, אני מטורף. תקנה לבת שלך לבת מצווה אקדח, ואז תקנה לאייפון. אקדח יותר טוב. גדול המחתיו יותר מן הירוגון נשמה. אז אם הבת שלך תהרוג חלילה, הבת של מישהו תהרוג את עצמה, זה פחות מהמחתיו. ואם תהרוג מישהו אחר, זה גם זה פחות מגידחתי מישהו אחר. אני נשמע מתורה? זה התורה שלנו. זה מה שהתורה אומרת. פרשה הבאה. צרור את המדיינים והקיתם אותם כי צוררים הם לכם. עם המדיינים צריך להילחם עד חורמה להרוג אותם. אבל מצרים ששיעבדו אותנו, התורה אוסרת עלינו להילחם איתם. לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. נתן לך אכסניה לשעת הדחק. אתם קולטים איך המסר מובא? אתם קולטים איך זה נראה? איפה אנחנו מונחים? אנחנו לא דומים לבלעם. אני שואל את עצמי שאלה פשוטה. מה לך, מה לך כיתלין על בלעם? עד שאתה מגיע עד בלעם, אולי תשאל את עצמך, ידידי, מה איתך? קיבלת נשמה כל כך יקרה, לאן אתה מוריד אותה? לשאול תחתיות. אתה הולך עם נשמה כל כך גדולה, לאן? לקולנוע? לפאב? לאן אתה הולך? לקולוסיאום? לרקוד? כמו פופקורן, כולם קופצים, כולם עפים. נו, מה? מה הלאה? אתה יודע, יש הלכות איך לרקוד. כיצד מרקדים, יש בזה הלכות, ככה רוקדים. כיצד מרקדים, לפני זה, קח לך סמים, נטף, ושחלת, חלבנה, הרי זה, כיצד מרקדים. אבל מי יכול לרקוד בלי כמה שורות, כמה קרטונים, כמה ביצים, אתה יודע. מי? פעם מישהו בא לי, אומר לי, אף, זה אוכל קרטונים. והבנתי מה הוא אומר, אני אומר, אוכל קרטונים, הוא משוגע, הוא אומר, אוכל קרטונים, הוא משוגע. מה זה אוכל קרטונים? בוא, לוקח קרטון של ביצים ואוכל. אמרתי לו, את זה נפל מצחוק, שתי מקרקרים על הרצפה, צוחקים עליי שאני כזה תמים. ברוך השם, לא ידעתי נפשי סמדתי מרכבות עמי נדים. לא ידעתי, מחייתי מה זה קרטון, עד שפה אולי לפני, אולי לפני 10 שנים מישהו אמר לי, הרב קרטונים, אתה לא יודע מה זה, מה זה קרטונים? אתה יודע, בוא אני אגיד לך שתדע בשיעורים שלא יפתיח אותו, נומדתי את ההלכה. אמרתי לו, כן, כן, מה זה קרטונים? נמדתי שאני לא יבור ועם הארץ, אתם מבין? הרב זה עיגול, שמים על זה חומר כימי, אתה אוכל? וואו, איך לא ראיתי אותם עד היום? יאללה, בואו הולך כאן, זה עולם יפה. תגיד לי, אח שלי. מה זה זה? זה... איך קוראים לזה? לקולנוע הזה? עם המשקפיים האלה? זה תלת ממד! קרטון אחד, אתה נהיה תלת ממד, עוד קרטון אחד, נגמר לך כל הממד, אח שלי. יש אנשים, יש יהוד פה לצערי כאלה שהכרתי מתו ממה שנקרא, איך קוראים זה נקרא? תוספת סם, איך זה נקרא? מנת יתר. כמה איבדו את חייהם? תגיד לי, זה מה שהקדוש ברוך הוא הוריד נגמר כל כך כבר בלמד, אמרת שתהיה פסיכי? משיבות
הטבע. מה העניין? תגידו לי הטבע, רבותיי, זה מתאים לנו? זה מתאים לגויים, לסוסים. רבותיי, כל התרבות הכי מטורפת והכי מגעילה והכי מכוערת. רשתות, קוקו, עגילים, כידונים באף. מישהו סיפר לי, לא ידעתי איך עושים רשתות. עכשיו תראו, אמרתי לו רשתות, עושינו את צבאי, לא הרב, רשתות עושים ג'יפה. תראו, מה? אמרתי לו, לוקחים חומר כזה, זה ג'יפה כזה, שמים את זה על השערות דבק. וזהו, זה לא יוצא, אני אומר, ג'מייקה. שוקעים, שוקעים, ראיתי אנשים לא מתקלחים בגלל הרשתות, כל הראש להם קינים, קרציות, הכל למען הרשתה. שוקעים, מה יש שיבוד המטורף הזה? אתם יודעים? זה פשוט לא נתפס, לא נתפס, עד איך השיבוד של אדם לעבודה זרה יכול להיות. הוא יכול אפילו לפעור את עצמו לבעל פאור, הדבר הכי מכוער בעולם, אבל זה שם עבודה זרה, זה הכל בסדר. שמגיעים לתורה, תסתכלו מה שנעשה, פתאום שאלות, פתאום שיות, ומה פתאום, ולמה לא? שוב, אנשים מדברים באיזה חוצפה ובאיזה עזות. מה קרה? מה הציעו לכם? מה יש לכם להפסיד שאתם כל כך נבלים? תראו איזה תורה, תראו איזה יופי, תראו איזה תפילה, תראו איזה אחדות, תראו איזה חיבור עם הבורא, תראו איזה דרך ארץ, תראו מה זה בדרך כשתראה זה איתי. אתמול, בערב הרגשתי מאוד מיוחד. יש פה בחור אחד שגדל ביהוד, ושהרבה מכם מכירים אותו, רבי אלעד ויצמן, השם ישמע אותו. היה לומד גם פה ביהוד, למד אצלי פה בישיבה, הוא חזר אצלי פה בתשובה. איך התחיל, אני זוכר את הדרך, בלאט, לאט, לאט, לאט. היום איזה אברך, איזה תלמיד חכם. כמה סימנים שיהיה בשולחן ערוך, כמה נבחן בשוק, כמה נבחן בירושלים, כמה תעודות הוציא, בלי עין הרע, איזה סופר מומחה. כל הזמן, כל מי שבא לשיעורים באור יהודה, שם, הוא בקשר איתי כל חיי, הוא לא זז. בא לבקר אצלי בבית, אתמול הגיע אליי עם בן פורת הסלב של שלושת הילדים שלו, ושאני אעשה חנק אל הבן שלו הקטן, בן שלוש. אני אגיד לכם, תראה, כל כך התרגשתי, דיברתי עם הילדים שלו. אתה רואה ילד בן שש. אמר לי הרב, הוא בעל קורא. שום משומר. פרשות שלמות ומחים. נתתי לו לקרוא בתורה, אתה לא מאמין לי. לא, בעל קורא מדופלם. תן לו לקרוא, אין לו טעויות בקריאה. קודם כל הוא קורא נכון. עין זה עין. עושה לי סטטיק. סוסית. אתה לא מבין. מדהים, מדהים, איזה קריאה. מנגן בדיוק את הדרגת תביר ואת המעריך תרחה ואת האתנח ואת סוף הפסוק. מדויק, מבהים. ניסיתי לתפוס אותו בטעות, לא הצלחתי. טוב, מה אתה לומד? אני שואל אותו. הוא אומר לי, עכשיו עשינו סיום מסכת ברכות במשניות. התחלתי לשאול אותו שאלות. איזה מדהים. שאלתי את הילד הקטן יותר, מה אתה לומד? איזה יופי, רבותיי, זה לא יאומן כי יסופר, אתה רואה? מה זה בנך כשתילי זיתים? אח ילד עכשיו, שהוא לא מתואר לך תורה מסכן. לא שאני בא אחר לי ואחריך על הילד, הילד מסכן, אמרתי לכם, הוא מה שנתנו פה זה מה שיש. אבל תראה את ההבדל בין שש ובן ספר חילון לא יודע לקרוא בכלל, עוד לא התחיל ללמוד לקרוא. יש כאלה בגיל 30 לא יודעים לקרוא. אתה נותן לאנשים גדולים, אבא שלו נפטר, תקרא קדיש. אתה לא יודע לקרוא מילה. אתה רוצה לקרוא תפילת 18? הכל טעויות. פרשת קריאת שמע הוא קורא הכל טעויות. הוא לא יודע כלום. למה לא לימדו את התורה? כי להורים שלו לא היה ערך לזה? מתי יהיה לאבא ערך לזה? כשאבא ימות ויראה מה יש עליך, יש לו אומר קדיש עילג? מתי שאבא ימות ויראה שהבן שלו לא אומר קדיש בכלל, ומשלם מישהו 5 שקל שיגיד במקומו? אתם יודעים, היה סיפור. איפה דביר? דביר פה, דביר סלח לי יום אחד. היה איזה אחד בא לרב, ועוד הרב, יש לי שאלה. אהבתי את הסיפור הזה, אמיתי. יש לי שאלה. כן, מה השאלה? אבא שלו מת, הוא מספר לרב שאבא שלו מת. טוב, ואין לי זמן להגיד קדיש, שילמתי לאברך אחד שיגיד קדיש במקומי. הרב, טוב, מה השאלה השנייה? שאלה שנייה, הרב, לא היה לו זמן גם לשבת שבעה, אז הוא שילם למישהו שישב שבעה במקומו. הרב, טוב, מה השאלה השלישית? אני יכול, אני רוצה לשאול אם אני צריך לנחם אותו. אתם מבינים איזה משוגע.
גם לנחם אותו הוא רוצה, אתה מבין? אוהב אותו לפתר, הוא רוצה לנחם. בסדר, למה לא? גם לזה אנחנו עוד נגיע. לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. מה שאתה מבשל, תדע לך, זה בדיוק, לא פחות ולא יותר מה שתוכל. שמת פחות מלח, פחות מלח. יותר מלח, הרבה מלח, ישרוף לך הפה ואוכל הפח. הקדחת את הפה שלך. תעשה תבלינים במינון נכון, מינון נכון. תוסיף יותר מדי קורקום, יהיה לך מר. הכל מדויק. איזה בן שאתה תגדל, זה מה שיצא. נוצר תאנה, יאכל פריה. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שהאחריות היא למעלה מכל דבר. אחריות היא למעלה מכל דבר, ואם למילם הייתה אחריות, הוא לא היה מגיע לאן שהוא יהיה. אם לנו תהיה אחריות, אנחנו לא ניפול למקומות שאנחנו לא צריכים להיות שם. כי גודל האחריות כך גודל הערכה לאותו נושא שאתה עסוק בו. לא יעזור לאף אחד שום דבר. זוהי רבותיי העבודה הגדולה של האדם בעולם הזה, לראות את גודל האחריות. איך עושים את זה כשלומדים מוסר? כשאתה לא מוסר, אתה מבין מה גודל האחריות. שימו לב למילים הראשונות של המסילת ישרים, להתחיל את ספרו. רבנו משה חיים לוצאתו, הרמח"ל, שכשהיה לומד תורה הייתה מקיפה אותו אש. הרמח"ל. ענק שבענקים, שנפטר בגיל 36 שנה. מה שהוא עשה ב-36 שנה, אנחנו לא נעשה ב-3,600 שנה. הרמח"ל. שהגאון מוילנה, שהיה ענק שבענקים, אמר עליו, אילו הייתי חי בדור שלו, הייתי הולך מהבית שלי עד אליו, על ארבע, כדי ללמוד ממנו דרך בעבודת השם. הוא מבין, הוא צריך ללמוד דרך בעבודת השם. הוא אומר, חבל שלא הייתי בדור שלו. הרמח"ל כותב בספר שלו, מסילת ישרים, הספר המוסר, שבו מערך הוא פותח את המילים שלו, הוא מדבר על אחריות. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה הוא שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. שמתם לב? אחריות. מה חובתו בעולמו ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו כל הימים אשר חי על פני האדמה. שמתם לב? יסוד החסידות ושורש העבודה. יש כאלה חושבים שהרמח"ל רצה לכתוב יוד, כן, ואף כן, אז הוא חיפש איזה מילים יפות כדי להדביק. חבר'ה, הרמח"ל זה לא עיתון. בעיתון נשים לכתוב מילים בשביל שיצא יפה. שם כל מילה מדודה ושקולה ב-860 נפות. יסוד החסידות ושורש העבודה. מה ההבדל בין יסוד לשורש, אתם יודעים? יסוד החסידות, היסוד של החסידות זה יסוד, שהיסוד יהיה חזק, ואיתן, שעליה יישען כל הבית. שורש זה כבר צמחה, שורש העבודה. מפה זה יתחיל לצמוח, לטפס ולעלות למעלה, שיתברר ויתעמד. אולי מישהו יסביר לי מה ההבדל בין להתברר להתעמד? מה זה שני מילים נרדפות שאומר אותם סתם? זה לא עיתון. יש אנשים, רבותיי, שאצלהם יתברר מה שצריך לעשות, אבל עדיין לא יתעמד. אתם יודעים מה ברור לבדל בין להתברר להתעמד? מה לאנשים ברור להם שצריך לעבוד את השם? אז למה אתה לא עובד? אין לי כוח. לא בשבילי. לא בנוי. מה אתה בסולל בונה? מה זה לא בנוי? אתה חייב, תעשה. התברר לו, אבל לא התעמת לו. שים לב, הוא נכנס פתאום לסמינר, הוא בא לאיזה שיעור תורה, מחרה בבוקר אתה רואה עם כיפה. פתאום שומעת בית כנסת, מה קרה? תשאל, אני נראה לי, זהו, מתחזק אח שלי, בוא נה, אני רואה את זה באור אחר. מה קרה? התעמת. זה קיבל אצלו עימות. הוא שמע שיעור, זה נכנס, בואי נאום צודק, איך לא שמתי לב לזה? ברור היה לי, אבל לא התעמת לי, עכשיו זה בום! כשאני מבין את גודל האחריות, רבותיי, הדלתות נפתחות. כל הצרות מתחילות שאני מוכן להחליף פרה וחמור. אני מוכן להחליף את בלעם בן בעור, אותו נביא, להפוך להיות קוסם. אני מוכן שהשם אלוקים יהיה אלוקים שלי, ופתאום הוא כבר לא מתייחס אליי, והוא זרק אותי בשביל מה? בשביל קמצות של כבוד מדומה. ויעלהו במות בעל, הוא עלה לכותרות. שומעים ממנו. אתם יודעים כמה אנשים לצערנו בעולם שלנו עזבו מקור מים חיים. אתם יודעים מי היה חיים נחמן ביאליק למשל? איזה תלמיד חכם יכל להיות היום בתוך הצר הספרים היהודי ולאן נזרק שהיה בחור ישיבה? אתם יודעים עוד כמה כאלה? שמעון פרס, נשיא המדינה שלך, היה בחור ישיבה. מנחם בגין המנוח עליו השלום, שברוך השם זכה, לפחות היה עובד השם, היה
מכיר בשם, היה מפרסם את שם השם, אומר בעזרת השם, היה שומר שבת, היה יהודי צנוע וענב. אבל אתם רואים איזה בחור ישיבה, הוא היה גאון בישיבות. אתם יודעים כמה היו גאונים גדולים שנזרקו לפח? שאוצר הספרים היהודי היה יכול להיות מלא מהם ולהזכיר אותם בכל שבת, בכל שיחה, בכל דרשה, בכל פה, לשבח ולפאר את גדולתם ומעלתם בבית מסכנים. יש לי את אנשים אחד, אפילו תמיד למעלה ולמטה. ואחר כך גם כן רצו כבר, היה קשה. שמעתי פעם על שיחה, כמדומן זה היה על ביאליק, הוא פגש איזה חבר שחזר בתשובה, הוא אמר לו, אשריך, תדע לך, אתה בדרך הנכונה, אז הוא אומר לו, מה אתה מבלבל את הרוע, מה איתך? הוא אמר, תראה, אני כל כך רוצה, אתה לא יודע כמה, אבל אני לא מסוגל לעשות את המהפך הזה. זה חזק ממני, זה היה מילים שלו. כל בעיה לא יישובו, לא ישיגו אורחות חיים. רבותיי, צריכים לדעת, בואי נה, יש לך הזדמנות. יש לך הזדמנות פז. יש לך שיעור תורה. יש כאן כל יום שלישי שיעור. אתה בא שומע. אני אומר לכם, אני מכיר אנשים, לא בגלל שזה אני מדבר, עזוב מה שאני, אני כלום. אני מעביר לך חומר, לא שלי, זה לא אני. אני מכיר אנשים, רבותיי, שעזבו שיעור של מוסר, והלכו ללמוד, אני ראיתי בעיניים שלי את ההידרדרות שלהם, אני ראיתי. והם הודו לי בפה מלא. הלו, לא להיות מחובר לשיעור מוסר, זה כמו לנתק את הפלאפון מהתקע, הבטריה מתרוקנת. תרצה, לא תרצה, בלי מוסר, שלמה המלך אומר, אם אין מוסר, אין כלום. אין כלום. כדרך האדמה למטר, כדרך האדם למוסר. אין, אי אפשר בלי זה. מכל משמר נצור ליבך, כי ממנו לא תוצאות חיים. מה לשמור את הלב? מה לעשות? מה זה? איך שומרים על הלב? מה, ללכת לעשות הקגל? מה זה? שמור, נשמר, נצור ליבך, כי ממנו תוצאות חיים? תשמור על הלב שלך, על המידות, על הדרך הארץ. איך עושים את זה? חזק במוסר על טרף נצריה כי חייך. אי אפשר, רבותיי, לסרוד את העולם הזה בלי מוסר. תשכחו מזה. כל גדולי עולם שראיתם, הרב חיידק כותב על עצמו, הרב חיידק כותב על עצמו, יום אחד אם אני לא לומד מוסר אני מרגיש התקררות באמונה, הרב חיידק מרגיש התקררות באמונה, יש לו מושג מי זה האנשים, מדברים על הרב חיידק, רבי חיים יוסף דוד אזולאי, הענק הזה, המפחיד הזה, המקובל העצום הזה, הידען הזה, השדר הזה, שהסתובב בכל העולם, ואיזה ספר הוא לא ראה. איזה עוצמות היו לו, מי היו החברים שלו, חברי הקדישה של הרב חיידק, אם הוא היה מחובר, להבין בכלל. הוא אומר לך, תקשיב טוב, יום אחד אם עובר עליי בלי מוסר, אני מרגיש קרירות והתקררות ביראת שמיים. אתה מרגיש תפילה. אז מה אנחנו נאמר ואנחנו מה? מה? לא, אני מספיק חזק הרב, אני כבר מספיק חזק, אני צריך ללמוד גמרא. יש את הקטע של הגאווה הזאת, ויעלהו במות בעל. אני כבר גמרא, מה יגידו לי, מה אתה עושה? אתה רואה שיעור מוסר, אתה בטלן. אני עובד גמרא, גמרא, איזה סוגיה, איזה סוגיה, בינתיים אני נותן זוגיה, זוגיה. מלא אנשים לומדים גמרא. מושחתים במידות, עושים שטויות, אז מה? לא צריך לחייר למעט בערך הגמרא. גמרא בלי מוסר, או שלכם? תראו מה כותבים חיים בבולוז'ין, תראו מה כותבים כולה, תראו את הגמרא. הרמת לי בעין קו חומתין, לא הרמת לי קו חומתין, חבל שהראית אותם בכלל. הראת השם לי אוצרו, חזן אומרים. אין, אי אפשר, לא לעזור לאף אחד שום דבר. סתכלו רבי על הספר של רבי ישראל מסלנט, אבי תנועת המוסר, תראו כמה הוא כתב. כל הספר רק על המעלה של המוסר, וכמה אדם צריך להיזהר, וכמה לי... עבור יום ועוד יום ועוד יום, בלי מוסר, אתה הולך ודואף. אז למה את הגמרא, אז מה? איפה אתה בתמונה? למדת ששור שנגח את הפרה בסדר? מה עלה? איפה אתה? איך תדע כמה פרות אתה תנגח עוד בחיים שלך? שור נגח פרה. אתה יודע שלא תתחיל לנגוח לנו. בסדר. אבל מה עם מוסר? מה עם דרך ארץ? כתבה לתורה? מה עם עבודה עצמית? זה לא משיגים, רבותיי. זה לא משיגים. זה אי אפשר להשיג, רבותיי, בלי לימוד מוסר. זה לא יעזור לאף אחד. זה כללים, כללי ברזל. שלא תזוז מהם. לא יעזור לאף אחד שום דבר. רבותיי, אחד הסדרים, לא אחד, היחיד והאחד והמיוחד אצלי בישיבות שהיה, זה היה סדר מוסר. היו יודעים, אני לא זז. סדר מוסר כל יום, זה היה אצלי מתחיל בזמן ומסתיים תמיד אחרי הזמן. הייתי תמיד, כל סדר מוסר, אם לא הייתי בוכה, זה לא סדר מוסר. כל סדר מוסר הייתי מרטיב את כל הספר.
תחילת הערבית שאחרי סדר מוסר בשבילי זה היה הוא, זה לעוף באוויר. כל יום. הרגשתי את ההתעלות. זה מה שבנה אותי. אם לא זה, אני לא יודע אם הייתי משתייך לעולם הזה היום. זה לא מה שמשך אותי, זה הייתה הגמרא או מה. זה משך אותי ללמוד את הגמרא. זה משך אותי ללמוד את ההלכה. זה משך אותי להתפלל. זה משך אותי לא לדבר בתפילה. מה שאני רואה לצערי, אנשים אפילו חרדים מדברים בחזרת השעץ, חופשי! אחרי זה שום שאני אומר כולם, אבל יש חרדים חופשי עם זקן ועם פאות, יכול לתפוס את המצוסים, יכול לתפוס את המפאות שלו. חופשי, מדבר בקדיש, מדבר ב... אני מדבר בפסוקת הסברה. אני אומר לכם את האמת, אני לא בא עכשיו... אני מזדעזע שאני רואה את זה. אני רואה בן אדם מדבר, אני מזדעזע. אני לא יודע, אני לא מצליח להבין איך אפשר לעשות את זה. אני מזדעזע. איך זה קרה לי? כי למדתי מוסר. אם הייתי לומד רק גמרא, רבותיי, אני מבטיח לכם שאני הייתי היום הראשון למדברים באמצע חזרת השעץ. מה זה עשה לי? זה נתן לי להבין. אני רוצה להסביר לכם. אני לא יודע איך להסביר לכם את זה. אני לא מסוגל, אני אומר את זה במלוא מובן המילה, אני לא מסוגל להבין איך אפשר לדבר. אני לא צוחק אתכם, אני אומר את זה במלוא מובן המילה, אני מדבר על ארון קודש. אני לא מסוגל להבין איך אפשר לדבר באמצע חזרת השעץ. אני לא מסוגל להבין איך אפשר לדבר באמצע חזרת השעץ, שאני יכול להתעלף. אני מזדעזע, אני רואה את זה, אני מזדעזע. למה? מה קרה לי? מה אני אחר ממך? אני פשוט למדתי הרבה מוסר. אני אומר לך הרבה, אז אני אומר לך הרבה. חרשתי ספרים. חרשתי וחזרתי עליהם ובכיתי ושברתי את העצמות בספרי המוסר. מה אתה חושב, סתם הקדוש ברוך הוא נתן לי מתנה שאני היום מסוגל לרדת לעם ולדבר? אני תולד צריך לדבר אחד. רק בזה, שבסדר המוסר בישיבות, לצערנו, זה סדר פרוץ, שהרבה לא לומדים בכלל. זה סדר שיודעים, סדר מוסר זה או שמדברים או שקוראים ספר מוסר, קוראים אותו ככה. מי שלומד ככה מוסר, שילך לנסר עצים יותר טוב, חבל על הזמן שלו, לתפוס אנשים שבאמת, זה בודדים, שבאמת יושבים, משקיעים בסדר מוסר, זה בדרך כלל אלה שיצאו גדולי דור, תדעו לכם. לשבת בסדר מוסר וללמוד, אתם יודעים, מי זה אמר את זה? נדמני זה היה את הרב חזקאל אברהמסקי, נדמני, הוא אמר לחזון איש, הוא אמר החזון איש, זה אחד היחידים שלא חייב ללמוד מוסר, הוא לא צריך ללמוד מוסר, כי בתפילת 18 שלו שהוא בוכה זה כמו סדר מוסר. כך הוא אמר על חזון איש. אז אתה חזון איש? מה אתה? תספר לי. מה אתה מתפלא שאתה כועס ומתפרץ? מה אתה מתפלא שאתה עושה כל מיני דברים שלא צריך? כי אתה לא לומד מוסר. מה אתה מתפלא שאתה מסוגל לזלזל בתפילה? לזלזל בקריאת שמע? לזלזל בפה ולזלזל בשם? כי אצלך אין ערך. מה בנה לי ערך? יסוד החסידות זה שורש העבודת מה שהתברר והתאמת. זה לא רק התברר, זה גם התאמת, זה נהיה חלק מהישות שלך. אני כזה. אתם יודעים, בתורה אנשים אידיאליסטים. אנשי ארץ ישראל, אתם מכירים אותם? הוא מוכן להתאבד בשביל ארץ ישראל. אולי תספר לי, מה ההבדל ביני לבינו? למה הוא כזה ככה? אתה יודע למה? הוא למד על זה הרבה. כי הוא חונך על זה הרבה. כי אצלו זה נהיה ראשון במעלה. אח שלי, למה שאתה תיתן מעלה, הוא יהיה אצלך בעל מעלה. מה שאתה תזלזל, דע לך, אצלך זה יהיה נחוז במעלה. אתה בעצמך, תסתכל עליו סתם. מי בונה את המעלות? אתה ולא אחר. בלעם הרשע זלזל מההתחלה בנבואה העצמית שלו. זלזל! איך? בלעם בן ציפור שלח אליי. מה אומר לך כשהוא אומר רש"י? אפילו שאתה לא כל כך שם עליי, אבל וואלה תראה מלאכים. טמבל, מי אתה מדבר? טיפש. חמור, אין לך איך לבורא אפילו? איך כמו שהוא מתנהג כמו תינוק. אתה עם רב עיניך אשוב עלי, הוא אומר למלאך, שהמלאך נפגש עם החמור. אבל זה מלאך יעדיף להיפגש עם חמור, למה חמור מביא יותר טוב ממנה. אמר איתו אני אפגש, הוא יבין משהו, זה לא יוצא מפלום טעם ממנה. אז בוא ניפגש עם חמור יותר טוב. המלאך נפגש עם החמור והיא לוחצת רגיל מן המלאכיר. והוא מרביץ לה, הקדוש ברוך הוא פותח את הפה של החמור, והחמור מדברת איתו. למה הוא עושה? במקום להיבהל, כן, הוא עונה לה. וואלה, מה לך, מה הייתי קורא? טוטה. איך אתה לא מתפעל, אתה לא נבהל. וואה, החמור דיברה, הדיברת, תעשי, תגידי עוד פעם. יואו, אני חוזר עוד ביתה. זהו, זה סוף העולם. שום כלום. כמו מטומטם. לא נורמלי, אני סיפרתי לכם פעם. אני אחזור על זה עוד פעם, זה כל שנה הרי חייב לחזור על עצמו. על אותו אחד שהלך בדרך והוא שומע צעקות, דוד! הוא רואה אף אחד, דוד! דוד! הוא אומר, זה מישהו מסתובב יותר להם, מסתובב, הוא רואה חמור. דוד זה אני! אה? חמור מדבר! מה? עשה לי טובה, דוד כפרה לי.
יש לי אדון, קנה אותי. וואלה, כל יום לוקח אותי, מאמיס עליי כרח. לוקח אותי להרים ולגברות, שובך לי את כל העצמות. צער בעל חיים דאורייתא, תדע לך. לפחות אני נותן לאכול טוב, לשתות, גם זה בקושי קמצן מת. הורג אותי, תעשה טוב, דבר איתו, שירחם עליי, תן לו מוסר. בסדר, אני מדבר איתו, פתאום אומר, אם אתה יודע, אתה יודע, מדבר, אז למה שלא מדבר איתו בעצמך? ששש, השתגעת? שאפילו תעיס להגיד לו ברמס שאני יודע לדבר. אם תגיד שאני יודע לדבר, הוא גם יגיד לי, צעוק, קרע, קרע. אז שלא תעיס לספר, אתה מבין? זה המטומטם עוד יחפש לעשות כסף מחמור מדבר. בלעמה אתה לא קח את זה הקרקס. קודם את החמור מדבר. אה, מי קונה? שוגע, לא נורמלי, אתה מבין את המסר, מטומטם. הוא כבר מחפש איך להרוויח קרע. אתה מבין איך שזה עובד? מה אומר המלאך שנגלה לעיני בלעם? תגיד לי, מדוע הקטע את חטאת אותך זה שלוש רגלים? אומר לו המלאך, יא חביבי, מה אתה מרביץ לה? המלאך הזה פתאום נהיה מהחברה להגנת הטבע. מה אתה מרביץ לה חמור? מה זה אומר? זה עמור שתי שבור לתעצמות. מה אתה, הגנת הטבע? מה אתה רוצה? לא יאמר כי סופה, זה נשמע את השיח לא הגיוני. אתם יודעים מה אומר, בלעם למלאך? תשמעו את החצוף הזה. טוב, עברה בעיניך אשובה לי. מה אומר רש"י? אומר, כן, ככה זה אצלכם. אתם מכירים את אלה? כן, ככה זה אצלכם הדתיים. כן, ככה זה אצלכם. הקדוש ברוך הוא תמיד עושה ככה, תמיד הוא בסוף מתחרט. בהתחלה הוא אומר ללכת, אחרי זה אומר תחזור, לאברהם אבינו אמר תשחוט את הבן שלך, אחרי זה אומר לו, טוב, אל תשחט, גם לי הוא אמר ללכת, הוא ככה רגיל תמיד. איזה חוצפן הבן אדם הזה, זה לא יאומן כי סופה. אני אומר לכם, אני יכול לקרוא את זה 7,000 פעם בחיים שלי, כל יום לקרוא את זה, וכל יום אני משתגע. על זה איך אתה יכול להיות משוגע? כנראה שבאמת אין קצת בגבול הטמטום שבן האדם יכול להגיע. כי, כמו שאמרנו, כשאתה מחפש את התאווה שלך, את הכבוד שלך, אתה לא רואה כלום בעיניים. אתה נהיה טיפש, אתה נהיה סומה, אתה נהיה שיקור. אתה נהיה בגדר כזה של השוחד יעבר עיני חכמים. אין לנו אלא להתפלל, ידידים יקרים, להתפלל לקדוש ברוך הוא שבאמת נזכה ככה לאותו קור טוב ענק של יראת שמיים, לקרבה לשם ולהבנה שבאמת אין לנו מה לשאוף בעולם הזה מלבד להיות אנשים אמיתיים, אנשים ישרים, אנשים שבאמת יודעים לשפוט נכון, אנשים שבאמת ידעו מה ההגדרה הזאת של שיתברר ויתאמץ אצל האדם מחובתו בעולמו. כמה שזה יתברר לנו יותר, אנחנו יותר מחוברים לבורא, ויותר נבוז ולזלזל ולצחק על שטויות ועל עבדים של העולם הזה. נראה דברים גדולים, הכל יתגבד בינינו, נבין שכל זה, כל זה פטה מורגנה, זה כל עניין חולף. יש עולם הבא, יש המשך, הלו אתה בפרוזדור, אתה כולה היום כאן ומחר שם. בוא נצל את הרגע, תנצל את הרגע, תפוס אותו, אל מושכני אחריך לרוץ, אל תפסיד, אל תקריב את החיים שלך, אל תיתן לחיית נפש תורך, אל תיתן לחיים שלך לתוך חיית נפש שתיקח אותך. הלו, תתפוס את עצמך לידיים, אתה יכול לעשות את זה, יש סייעתא דשמיא, אתה לא יכול לעשות את זה בעצם, אתה לא יכול. אם עליה כזה חוץ, לא יכול לו. אבל תבקש חזק מהבורא, אבל אל תבקש ממנו שבצד. ותראה לו שאתה רוצה, ותתאמץ, ותראה לאן אתה תגיע. בורא לנו יעזור שבאמת נזכה לעלות ולהתעלות במעלות התורה והיראה. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו. ברחוב שי עגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד ברחוב סדיה חתוכה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך, ביחד עם הרב רפאל זר. ב-
לפרטים והרשמה ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.